ביום שישי בשש או בשבת בבוקר, ירוק היה הצו, אדום היה האות. הילדים ישנו, שלום אף לא אמרנו, רק אנשים עמדו בדלת עם דמעות. רוצים לשוב הביתה, אך עם הגב לקיר, דרכנו חזרה קדימה מובילה. הילדים ידעו כי בין פגזים ורעם רץ אבא בשבילם יצא למלחמה. את השיר הזה כתב יעדור ימים ספורים לפני המלחמה, לפני שנהרג. יעדור אזיטל נולד בשנת 1935, היה חניך בתנועת הנוער העובד. הוא למד בגבעתיים ואחר כך היה בהכשרה בקיבוץ גשר, ואיתם הוא התגייס לנחל ובסופו של דבר מצא את עצמו בקיבוץ בית גוברין. שם הוא גם נסע לאישה בדודתי אילנה. היה שם בתפקידים של מרכז משק, מרכז ועדת תרבות, מנהל חשבונות וגם חקלאי. ביום הראשון של המלחמה, אחרי שהשריון כבר הבקיע באזור חאן יונס והתקדם הלאה, החטיבה שלו נשלחה לטהר. לא ציפו שם להתנגדות גדולה, אבל הייתה התנגדות חזקה, ומצאו את עצמם תחת אש חזקה. הנני לציין לשבח את רבת יעדור אזיטל, זיכרונו לברכה, על גילוי דוגמה אישית. להלן תיאור המעשה. ביום החמישה ביוני 67 בחאן יונס, תחת אש כבדה, זינק לתעלה שהיו בה פצועים, הגיש להם עזרה והמשיך לרוץ תחת אש כדי להגיש עזרה לפצועים אחרים. תוך כדי ריצה להגשת עזרה לפצוע, נהרג. הוא היה אמן בנשמתו, גם צלם חובב וגם משורר. יעדור אזיטל היה גיבור תרבות של נעוריי וילדותי. אני גדלתי בבית מפאיניקי טוב, שגדלתי על ערכים של התיישבות והגנה ועלייה ואת הדרך להגשמה האישית. יעדור ורעייתו שתיבדל לחיים ארוכים אילנה, הם הגשימו בחייהם. לימים אני חזרתי בתשובה, אבל לא זנחתי את הערכים האלה שעליהם חונכתי, רק בניתי עליהם קומה שנייה אמונית. אבל אלה בדיוק הערכים שאני חי לאורם גם היום פה בקדומים.